כשהרשימה המשותפת נפגשו בחשאי בשתי פגישות נפרדות בשבוע האחרון עם ראש המודיעין הפלסטיני, אחד האנשים הקרובים לאבו מאזן, פרשננו ברוך ידיד, אתה עם הפרטים על הפגישה ומה עומד מאחוריה. נכון, גורם ברשות הפלסטינית אומר לנו הבוקר, רוחו של בנימין נתניהו הייתה בחדר, כאשר הפגישה בין ראש המודיעין הפלסטיני לרשימה המשותפת עוסקת בעיקר בסיכול חזרתו של נתניהו לזירה הפוליטית, לשלטון, בצל חשש כבד ברשות הפלסטינית מעליית הימין כבר בבחירות הקרובות. מדובר בפגישה שגרתית למדי, אלא שהפעם היא עוסקת בדרכים לאחד את הכוחות הפוליטיים בקרב המפלגות הערביות בישראל, ובדרכים להבטיח אחוז הצבעה גבוה בקרב ערביי ישראל. על פי הגורם הפלסטיני, מג'יד פראג' קרא לצדדים לשים את המחלוקות בצד, ואף ללכת ולשקול איחוד מחודש עם רע"מ, כדי להפוך ללשון מוזניים. הגורם אומר שאיימן עודה היה אופטימי באשר לאפשרות הזו, ואילו חבר הכנסת טיבי הביע ספק רב האם ניתן להגיע ליעד שכזה. גורם פלסטיני אומר לנו שקיים מאמץ ותאום ירדני-פלסטיני כדי למנוע את עליית הימין בישראל בבחירות הקרובות. הנה מאמר של אל-קודס אל-ערבי מטעם פרשן ירדני, קובע בשבוע שעבר שירדן מעורבת בדרכים, במאמצים להבטיח פיוס בתוך המפלגות הערביות בישראל, וגם בדרכים להבטיח אחוז הצבעה גבוה בקרב הערבים בישראל. כן, ברוך, אבל זו לא הפעם הראשונה שהרשות הפלסטינית מתערבת בפוליטיקה בישראל. נכון, בשלוש השנים האחרונות בצל מערכות הבחירות החוזרות ונשנות בישראל, דיווחנו כאן על דפוסי המעורבות הפלסטינית בפוליטיקה הישראלית. הנה אנחנו מדווחים הערב, גורם פלסטיני בכיר מאוד אומר באחרונה לאיימן עודה, קורא לו בשם מיסטר אפס, מיסטר זירו, כאשר הוא מתכוון לכך שאיימן עודה לא הצליח להתברג במערכת קבלת ההחלטות הישראלית והשאיר את הזירה למנסור עבאס. כעס גם היה כלפי חבר הכנסת אחמד טיבי, כאשר שקל לפני מספר שנים לפרק את השותפות עם המפלגות האחרות. מוחמד אל-מדני, יועצו של אבו מאזן לדו-שיח עם החברה בישראל, כך על פי מקורות פלסטינים, גם היה מעורב בכך שהרשימה המשותפת הציבה את עודה בראש ואת טיבי כמספר שתיים. ב-2019 נחשף מסמך פלסטיני, לפיו מבקש אל-מדני מאבו מאזן להעביר 15 מיליון דולר לטובת המפלגות הערביות בישראל, ובמרץ 2020 אנחנו פרסמנו כאן התכתבות בין פעילי בל"ד שיוצאים נגד המעורבות של הרשות הפלסטינית והלחץ על בל"ד לתמוך בבני גנץ אז מול הנשיא ריבלין. כל הלילה דלקו האורות, קבעו פעילי בל"ד ויצאו נגד המעורבות של הרשות הפלסטינית. כן, מדעתם מעורבות ניכרת של הרשות בתוך ענייני הפנימיים של ישראל. תודה, ברוך.